איך לגלות מי יוריד לכם עוקב בלי להשתמש באפליקציות צד ג'. אני הולכת להראות לכם בדיוק איך לעשות את זה. אנחנו ניכנס לפרופיל שלנו 3 קווים למעלה, הפעילות שלנו, ואז אנחנו נרד עד הורדת מידע. פה אנחנו ניכנס למסך של הורדת מידע ונבחר באינסטגרם כדי להוריד את המידע. פה בסינון אנחנו נבחר את followers and following, כי אנחנו רוצים בעצם לדעת את הרשימת מעקב והעוקבים, ובסינון של הזמן נסנן ל-all time כדי שזה יהיה כל הזמנים. זה אוטומטית נשלח אלינו למייל, אנחנו נפתח את הקובץ, אנחנו נראה את כל הרשימות של העוקבים שלנו וגם של המעקב, ואחרי זה אנחנו ניכנס לאתר של השוואת רשימות, נציג את הרשימות שנשלחו לנו למייל, רשימה מספר א', אנחנו נשים את כל העוקבים שלנו, ברשימה ב', אנחנו נשים את כל מי שאנחנו עוקבים אחריהם. לחץ כפתור שמשווה בין שתי הרשימות, לנו אכפת בעצם רק מרשימה ב', אנחנו נוריד את הרשימה הזאת, אפשר גם לשלוח אותה לטלפון, וזה בעצם הרשימה של כל מי שהוריד לכם עוקב. תנסו ותרשמו לי בתגובות אם הצלחתם לגלות מי הוריד לכם עוקב, ואני כאן עם כל מה שיחסוך לכם זמן ויעזור לכם.